מי היה כל כך קשר? לולי שנינסא דדרוס, היה אנשים גדולים. אינם פשוטים לא להתחבר. הקדוש ברוך הוא אוהב אדם שמתחבר, זה. והיה אח המסוס, ואח האור ההוא את גדלו של אהרן הכהן. ושזה הפטור המעריך, ויהב כל כל בני ישראל. והקדוש ברוך הוא יותר אוהב שמבדים כל ישראל. שלום לכל יהודי, זה הברדית שלו, לסנגר ולא כל יהודי. יום אחד התשמונו, התקלות.